אז בואו נעשה רגע סדר בנושא הזה. בסדר, הרבה אומרים מה השעות, ויש כל מיני שמועות, פה זה ככה, ולא בשעות האלה זה ככה, ובמדינה הזאת זה ככה. אז אני לקחתי ככה את הנתונים העולמיים שישראל משתתפת בהם. יש פה גם של פינטרסט, כמו שאפשר לראות, הזמנים הכי טובים בין 2 ל-4, ומי שככה מעלה בפינטרסט אז מעולה לעשות את זה. יש פה גם את הנתונים של פייסבוק, אגב זה מאוד מעניין, כי הם למשל אומרים שמ-10 בבוקר עד, סליחה, מ-10 בערב, כן, אחרי 10 לא כדאי, ובכללי זה כן יכול לעבוד, מ-8 בבוקר עד 6 בערב זה יכול לעבוד טוב. נתונים של טוויטר גם, זה מאוד נחמד. אני רוצה לדבר על נתונים של לינקדין, כי בגדול הייתה אז איזושהי שמועה, אני לא יודע, זאת אומרת הרבה מידע עובר בשנים האחרונות, מדברים על השעות הכי טובות בעלת תוכן בלינקדין, זאת שאלה שמעסיקה הרבה אנשים. כן, זה ניסוי ותהייה, כן, זה חד משמעית נכון. יש פוסט שיכול, הנה כן ליאור רושם, זה ניסוי ותהייה, חד משמעית כן. זה כן ניסוי ותהיה, מה שכן, כן, יש איזשהו סיסטם. ואם אני מתזמן פוסט, או פוסטים בכללי, אז אני כן רוצה לתזמן אותם בשעות יותר טובות, אם אני יכול. אז בגדול, הייתה איזושהי שמועה, או לא יודע איך לקרוא לזה, שאמרו, תעלו בשעות העבודה, מ-9 עד 5, אז פה, בסדר, אז קודם כל לשבור את זה, לשים את הרגע בצד, זה לא בדיוק נכון. בסדר? זה לא בדיוק נכון. מי לצורך העניין 5 אחר הצהריים עד 6 זה יכול להיות מעולה, מ-7 בבוקר עד 8 זה יכול להיות גם מעולה. בשעות העבודה נכון שה-HR-יות יושבות ועובדות עם לינקדין, עכשיו לא קורות תוכן לאו דווקא, בסדר? בשעות האלה, והלינקדין הוא לא פונה רק ל-HR-יות. בסדר? אנחנו לא רוצים רק שה-HR-יות, אנחנו לא נתוני השימוש בכלל, שגם ישראל כלולה בהן. בסדר? זה משהו שאני וידאתי. לפני שהבאתי לכם את זה, אז זה ככה בגדול לגבי זה. בסדר, אני שולח את השקף הזה לכולם, לכל מי שיהיה לכם שתעבדו איתו, כי זה הכי מעודכן לפי סטטיסטה. מאוד, באמת מאוד ממליץ, אין פה שוב, ועדיין, כן, לקחת בחשבון, זה ניסוי ותהיה, אלה השעות הכי מומלצות בדיגיטל. לא הכנסתי פה את אינסטגרם, היה גם את הנתונים של אינסטגרם, נראה לי פחות רלוונטי, אנחנו מדברים פה על B2B יותר. אז אלה ככה הנתונים, פינטרסט זה בונוס, בסדר, פינטרסט זה בונוס, יוטיוב לצורך העניין, אוקיי, יוטיוב, שאני תמיד מדבר על יוטיוב, פחות שמעת העניין של השעות, לא ראיתי איזה משהו יוצא מן הכלל, אז פשוט, העיקר תעלו, זה ככה לגבי יוטיוב.